אבל מה פתאום? תסביר לי. אני לא יודע, פתאום. אני לא יודע בדיוק. כיסא היה פה היה הרבה מקום. בגלל don't זה? Don't fence me in. השיר האהוב עליי היה Don't fence me in. מה אתה, הוא אומר? מה? אל תגדרו אותי? תגדרו אותי. מי שר אותו? לא מכירה את השיר הזה? לא, מי שר אותו? השיר קאובויים. נו. Give me land, lots of land, and the sky is tight above. Don't fence me in. Or let me ride in the eye of the mountains I love. Don't fence me in. תגיד לי. ממתי, מאיזה, זה מסרט? לא, זה היה אז שסר, יכול להיות שזה מסרט, אבל זה היה אז שיר פופולרי מאוד. מי שר אותו? Don't fence me in? וזה היה שיר אהוב עליך, ובגלל השיר הזה החלטת לעבור לנגב? הגזמת. לא, זה השיר הזה בכלל, בגלל שזה מרעד, שזה שטחים גדולים. אבל מה, זאת אומרת, אבל למה? למה דווקא מרעד שמורכב כאן? וידעת את זה כשהתחלת ללמוד באוניברסיטה, או שהחלטת את זה? לא. ידעת את זה כבר כשהתחלת ללמוד? זאת אומרת, זה לא שהתחלת ללמוד ואז הכנסת אלא, ידעת שלזה אתה עובד? כן, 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 זה מה שאני עושה. ומה שהחבר שלך בכיתה התחול ללמוד? כל מיני. ומה הם חשבו עדיין שאתה מטורף? כבר אז חשבו שאתה מטורף משוגע? קצת, לא, כשהתחלתי לעבוד בנגב, נו. אז אחד אמר, מה אתה שמעתי? תרכב בנגב, ואני אמרתי, בנגב לא נרכבים, בנגב מתייבשים. מתייבשים.